נורא חשוב היה לעשות חנייה לתערוכה של הדינוזאורים. אז רגע, גם אי אפשר להיכנס עכשיו מהצד ההוא. אין, סגור. לכן פשוט החליטו להוריד את הבניין. חבל. מה, גם הייתה פה חנייה שכל החבר'ה באו עם מוזיקה רוסית, זוכרים? מוש! מוש היה בא! גם מוש יכול לבוא עם אוטו. אבנר עם הקטנוע. זה רק החנייה נשארה. אבנר לא בא ליצן הזה. מה? אבנר גיי. מה, הוא לומד? לא, לא יודע.